ירוק, עכשיו זה היה בסדר. ירוק כחול כזה. וואו! זה לא היה רע. בואו ננסה לערבב אותם. רק תסגירו בסוף. כחול זה ארבע. כחול זה ארבע. ארבע. אתם שמרו את המשפעים, אז כחול ארבע ושש. קודם שש היה ארבע. קודם שש ואז ארבע. קודם שש ואז ארבע. עכשיו מה? לדי, מה לדי? צריך כיוון מסוים. או? לד צריך... סתם אני מסגר ואני אעשה. עוד חומר מוליך. זה שאנחנו עושים פה המון דברים בזמנים. אוקיי, כן צריך כיוון מסוים. יופי. אמרתי לך. אדום. אדום, זה שבע. שש, ארבע, ש... אני יכול לתת לך אחד. כמה? אחד, שלוש, שמונה. יובל, אתה בכיוון. למה שמונה? פעם, שלוש. כי זה הנפח המעובל. אוקיי, ואיפה כפתור? יאסו. הופה! למה עשיתם שמונה רב? כי זה שתיים או שלישית. לא, יאי, יובל, אי אפשר איתך. די, נמאס. קרקר והציטון! אוקיי, משהו בפנים. זה מפתח בדוק, אחי. כן. שימי. לא, לא, זה מספיק, זה מספיק. הנה מפתח. כן, אומייגאד. מי דוחף את היד? וואה, נו, הנה. יש פינצטה, פינצטה. אומייגאד. אירון, תיתן לגלל לעשות את זה. ענת, איך עשית את זה נתן לי? וואו! יאללה, יאללה. וואי! וואי, נסו. למינול מחומצן. למינול מחומצן. אחרי תגובה היא קצת דרך לי. אם הגעת עד לכאן בחיפוש אחרי התרופה לווירוס, היית כאילו במעבדה 2. את צריך לבוא למעבדה 2. איפה אתה רואה את זה? זה בסדר, אז כן. תקשיבו, הראשון זה למינול מחומצן. מה זה למחול? אחר כך יש לנו צורת PM. נכון, ואחר כך ה-CACL בבוטן ופרופן. מה זה? זה נראה מוכר, זה מימן. כן, כן. למה זה נראה לכם? הם? על מתכת? מה הקשר נראה לי מתכת? מה הקשר נראה לי מתכת? MK, MK, מה זה? תחשבו על הגיאוגרפיה. זה יוני, זה חומר יוני. נמוך. אוקיי, אנרגיה נמוכה. מה האנרגיה הכי נמוכה פה? אם זה מתכת כלשהו. כן, אם זה מטל פשוט. זה האנרגיה הכי נמוכה, אז זה צריך לחשב, תודה, כי אנחנו במקום הכי נמוך בעולם. כן, נטלי? כן, זה כן. איזה גאונית זה. אז מה, אנחנו עושים אורך גל? זה לא אורך גל, אנחנו עושים את זה. לא, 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 מה אתה עושה? זה אורך גל. אז מה? מה אתם רוצים? זה לא אורך גל. זה אורך גל, נכון. זה אנרגיה. לא, זה אנרגיה. אז תחשבי את האורך גל. לא, זה... אוקיי, האורך גל שלנו הוא... כן. קצת קצת אורך גל. גל זה 1,240, אוקיי. 656. בלונים! ירוקים, ירוקים, הם קשורים. כן. זה עם אליו? אוקיי, לדעתי זה לא עושה כולם. תזבים, תזבים. שופים את זה, תזבי רגע. תזבי. יש כאן משהו עם מפתח. בוא נחצץ אותם! לא, אני מפתח. תפתח! הנה נפל! יאללה, בואו נחצץ. מה הסיכויים שלנו? איך זה? זה עוד לא פתוח. זה המוטיב, זה הכל. נו, הנה! מה אתם עושים? אני אמורה לקרוא מה שממורכר או שזה... מחשבים לפי זה. למה שמתי דווקא ים המלח? תחשבו עליו. המחל הכי נמוך פה עולם! זה הכי נמוך, מה הכי נמוך פה? אדום, אמרתי לכם. בלונים! אחד. כמה יש פה? שתיים. שלוש. חמש. ארבע. למה זה לא מצליח להרים את הטיפ? אני לא מבין. בין החדר הזה לחדר הזה. תביאו אותם למנורה הזאת. בתוך הבלון, אני אומרת לכם. לא, לא, לא. הנה, זה פה בפנים. לא. לא. טוב, הפסקת אליו. פורמה
חדר בריחה 2006. סיגמה 1, S, 2. אז יש לנו 2. סיגמה... מה? 2. סיגמה 2, S. זה 2, פה 2, פה 2, פה 2. יופי. 2 ו-10. 2. סבא. לא תחכו. וואו. עשה 400 חלקי... כן, עוד... פנות קטנים. לא, זה צריך לשבת? שלי ירוק. לא, אתה מתאתם. זה, ככה אתה עושה שלושה צבעים, שזה יותר לך פה, שלוש... איזה שלושה צבעים, אחי, שניים. ירוק, זה ופה, זה אחד. נו, פה זאת עוד צבע. 4-5 שבע, אלא. בוא נגיד לפי בליה, סבבה? אם זה ירוק, אז זה בולע שבע. אם זה ורוד... לזה התעלמתם כאילו? אני לא מבין מה יש בגרף הזה. זה ורוד, זה לא סגול. תקשיבו, זה גרף בליה, אז אנחנו צריכים את החומרים שהבינו. מה אתם בא? אפשר להסתכל? חייך למצלמה. איפה גרוב? צריך לחבר את המספר האטומי שלו. טוב, יאללה, 23, כמה? אולי בין עשרה חמש. כן, בוא נחבר את המספר האטומי, ואז יוצא מספר שלוש. בוא נחבר את המספר האטומי. אבל זה לא... נופ! אני אומר, צריך לעשות תגובה של תמיץ את המנעול. כן. ואז... מה? תראו לנטלי! שימו, נטלי, באיזשהו שלא הביאה לנו בדק, מה זה מבאס? זה היה כתוב? לנו היה... התגובה היא שלהם!